אהלן חברים, כאן שלומי מג'לברק ישראל, ואנחנו שוב עם פתיחה של אייפון 5, והפעם אנחנו חוזרים לגרסה הלבנה. מדובר באייפון, מדובר באייפון 16 ג'יגה, צבע לבן. שוב, גרסה היא GSM A4129, כלומר A429, סורי. בוא נפתח אותו. מה עם זה? אני חייב להגיד לכם שלפתוח אייפונים זה דבר ממש כיף. אני אעשה את זה ככה זריז הפעם. בלי הרבה דיבורים.